שלום לכם. אחד הנושאים שאני עובדת עליהם הם בעיות כתיבה וקריאה, גם אצל ילדים וגם אצל מבוגרים. אחד הטיפים שאני הולכת לתת לכם היום מתוך העולם הזה של קריאה וכתיבה, הוא למעשה הסמלים. סמלים יש להם קשר הדוק למתח שנוצר בתוך הגוף שלנו בהקשר של קריאה וכתיבה. מבחינתי, בעבודה הקינסיולוגית, סמלים הם אותיות, הם מספרים, הם סימני פיסוק, הם חישוב, כל דבר שאני רואה אותו בעיניים שלי, ואז כשאני נחשפת אליו, הוא מעורר אצלי מתח ויוצר אצלי קשיים במקום הזה. אני אתן לכם טיפ קטן מתוך הכלים שאני עובדת איתם, כדי שתוכלו לעבוד איתם עם הילדים או לעצמכם, זה לא משנה, כי בעבודה אני נתקלת לפעמים גם עם אנשים מבוגרים באותיות שמייצרות קושי. הכלי הזה הוא מאוד פשוט, ועוזר לנו בעבודה גם של עבודת עיניים רגשית, של שחרור רגשי. מה שאני עושה, אני בוחרת איזושהי אות, אני אבחר את האות ב', אני כותבת אותה 3 פעמים, כשהעיניים שלי עוקבות אחרי הכתיבה. ברגע שסיימתי, אני מתחילה לצייר את 8 או סימן האינסוף, שהרבה פעמים מכירים, 3 פעמים מסביב. התחלתי עם היד הדומיננטית שלי, סיימתי, אני עוברת ליד הלא דומיננטית. זה לא חשוב באיזה יד אני כותבת, בעיקרון, והרבה פעמים ילדים יגידו לכם שהכתיבה ביד הלא דומיננטית שלהם היא לא יפה. אין לזה משמעות. המשמעות היא לעבוד עם שני הצדדים של הגוף, למעשה להפעיל את שתי המספרות. אז פה אני כותבת ביד שמאל, אתם יכולים לראות שהכתיבה שלי היא פחות נוחה לי, ואני עולה כלפי מעלה ומייצרת את 8 שוב פעם. את האינסוף עוברת 3 פעמים ומסיימת. תמיד העיניים שלי יעקבו אחר הקצה של העט, טוש, לא משנה מה, כדי להעביר את העיניים בכל המצבים הרגשיים שנמצאים בעיניים ולשחרר את ההיבט הרגשי מהאות שיצרה לי את הקושי. אפשר לעשות את זה על לוח כזה, אפשר לעשות את זה על דף, על שולחן, תבחרו במה שנוח לכם. אני אשמח לקבל תגובות, מה חוויתם, איך אם השתפר הכתב, מה חווה הילד שלכם, אתם מוזמנים לשתף אותי כאן בתוך הדף שלי. תודה ויום נפלא לכם.